למה אתה שמן? יצא לך להכיר מחבל? מה אתה רואה, חושך? עוד כמה זמן את רוצה לחיות? אתה יהודי? אתה מדמיין את בת הזוג שלך עם מישהו אחר? את שומעת קולות? על הכיסא. כן. אוקיי. אפילו כוס מים. אני אחריה? כן. אתה רוצה לשתות מים, אלי? הופה. כאן אני יושבת? היי. שלום. שם, למי, אתה רואה אותה? כן, אני רואה. ערב טוב. בבקשה, את יכולה להרים כרטיסייה ראשונה. תודה. פה פתק לשולחן? אני מתה לקחת. בת כמה את? מלאו לי עכשיו 90, ב-1 באפריל. אני בת 88. אני בת 90.5. אני יליד 1928, זאת אומרת, אני לקראת 90. ואני בן 99 בעוד 4 חודשים. מה לעשות? נולדתי ב-1919, ממש בתום מלחמת העולם הראשונה. בעוד כמה חודשים ימלאו לי 92. 94.6. חצי. 94.5. היה לי מזל לבעל מקסים, יפה תואר, מוכשר, 53 שנה עם גבר אחד, ולא היה לי רגע דל. אנחנו כבר, כמה? 4.5 שנים? הזיכרון הזה 4.5 שנים בערך. כי בעלי נפטר, אשתו נפטרה, ורבותיי, ההיסטוריה חוזרת. אהבתי אותו בתור נערה, מאוד אהבתי אותו. אבל הגורל רצה שאבא שלי יתערב, הוא רצה את הבת שלו תישאר בתל אביב, שלא תלך לרמות נפתלי. שבוע אחרי שנפרדנו, הכרתי את בעלי, שיהיה בגן עדן, ועכשיו אין לי אבא שיגיד לי כן או לא. הוא פנוי ואני פנויה, ואין מי שיתערב. נכון? אמת וצדק. אמת וצדק. בחוץ לארץ לא נהגו לרשום תאריך לידה מעין הרע. ההנחה היא שאני נולדתי ב-30. או 30 או 31. 31. אני מתקן אותו 31. הוא היה בלידה שלי. 3 שנים ההבדל בינינו, כי בינינו יש אחות אחת, עליה השלום, לפני 10 שנים נפטרה. לקחת פתק? יפה. לא. משפט שלם. כשאתה מסתכל במראה, אתה נראה לעצמך זקן? כן. אבל זקנה נחמדה. ודאי שאני, כי קודם כל אני זקנה. אני בת 90. ודאי שאני נראית זקנה, כי אני זקנה. כן, יש לי קמטים. הרווחתי אותם בכבוד. בהתחלה, כשהתחלתי לראות את כל הקמטים שיש לי, אז נהיה לי לא טוב. פתאום אני רואה איזה מין פרצוף זקן כזה. עכשיו אני התרגלתי לקמטים ולכל, וזה לא מפריע לי, כי אני כזו עכשיו. אני רואה המון נשים עם אפים מורמים לגובה, עם מתיחות איומות כאלה, ועם שפתיים. השפתיים זה סיפור מפחיד. אני נראית זקנה? לא. לא. אני לא כמו הזקנות שיושבות ככה, את יודעת, דוגרות. ולמזלי הרב יש לי אישה באותו מעמד, גם נראית צעירה וגם חיה צעירה, כך שאנחנו חיים בתור זוג צעיר עדיין. אני מסתכל לפעמים במראה ואני אומר, העסק עוד חלק, אין קמטים, שערות צבע זה טבעי. בשביל להמשיך להיות צעירים, אנחנו שותים כל בוקר כוסית קטנה, לא גדולה, של אלכוהול. אוי, אדון נווה, אתה נראה כל כך טוב. יש לי ההרגשה שאתם תמיד כל כך מתרשמים איך אני נראה,
אבל אני לא בדיוק מרגיש כפי שאני נראה, כנראה. עד לפני חצי שנה הייתי בריא לחלוטין. אחר כך התעלפתי תוך כדי הליכה, ונפלתי על הראש וקיבלתי ככה זבנג בראש. הרבה זקנים נופלים. וזה הוריד לי את השמיעה והוריד לי את הראייה עד כמעט, אפשר לומר, ל-30%. וזה המצב כרגע, ואני משלים את זה, אני אומר, יאללה. אם יש לו אומץ לבוא לתל אביב עם 3 אוטובוסים כדי להיות אצלי, לבוא אליי. אוטובוסים וטרמפים וזה. טרמפים, אוטובוסים. לגילו זה כבר לא מתאים הדרך. אני לא נותן לעצמי להאמין שאני זקן. תמיד אני חושב ורואה את עצמי, הבן אדם שהייתי בן 17, התמונה שיש לי, וכולם אומרים לי, דומה בדיוק לשחקן הקולנוע עומר שריף. כן. רגע. איזה שינוי טכנולוגי ממשיך להדהים אותך? הטלפון הזה, שמחזיקים טלפון ומדברים, אין לי את זה. אז יש לי פלאפון קטן כזה, ואני רק יודעת לחייג ולקבל שיחות. הילדים שלי קנו לי מתנה את זה, ואני לא יודעת להשתמש בזה, כי זה לא מעניין אותי. למה אני צריכה טלפון ברחוב? אני לא רוצה לדבר ברחוב עם אף אחד. אני לא מתעסק בזה, לא רוצה להשתעבד למסך. כל השינויים מדהימים אותי, כי אני לא מבין מה זה כלום. כל זריחה מדהימה אותי. כל ענן פושט צורה, לובש צורה. יושבת בבית ודברת עם הבן בארצות הברית. כאילו שהוא יושב פה על ידי. הוא אוכל ארוחת בוקר, אני פה, זה ארוחת ערב. את יודעת, ומדברים. אמרתי, יום יבוא, ואפשר לדבר בטלפון ולראות את הבן אדם, לדבר אליו פנים לפנים בטלפון, וכך זה היה. אז עכשיו אני מחכה ליום שיושב אחד מול השני וקורא את המחשבות שלו בלי שהוא מדבר. אני גם לא יודעת, אני לא יודעת אפילו איך קוראים לזה, המכונות האלה, איך קוראים לזה, נו? לי אין וייב, אבל אני יודעת, לבן שלי יש. אלא תפנה כאן, כל אחד. שיושבים, נו. איך הם רואים, יודעים לאן הוא צריך להיכנס. לא יודעת איך קוראים לזה, זה גם לא מעניין אותי. איפה זה, איפה נמצא הבן אדם הזה? קוראים שם, מתקתקים שם, וקוראים, כמו אנציקלופדיה יש שם, ואפשר לברר כל מיני דברים. לא יודעת, לא חשוב, כי זה לא מעניין אותי ואין לי. ותחשבי כמה אנשים משתמשים בווייב. איך הוא יכול להספיק לכולם לענות? זה חידה בשבילי. אין ערב שאני מסיימת אותו מבלי להיכנס לפייסבוק. מאוד פעילה, ואני ביוטיוב. יש כמה מופעים שלי ביוטיוב. להרים. שאלה טיפשית. זה מצחיק אותי. עוד כמה זמן את רוצה לחיות? באמת, שאלה יפה. אף אחד לא יודע מה יהיה מחר. איפה מחכה השטן? אני גם דיברתי לאלוהים, אתה תיקח אותי מתי שאתה רוצה בכבוד. אני לא חושבת על זה בכלל. כשזה יבוא, יבוא. אני רק רוצה ללכת לישון ולא לקום, זה הכי טוב, וזה כולם רוצים. היה לי חבר פעם לפני הרבה שנים. הוא אומר, אני רוצה למות עם נעליים ברגליים. לא במיטה ולא בבית חולים. זה דרך אגב, זה פתגם עיראקי. מי יודע, אף אחד עוד לא חזר להגיד לנו מה קורה אחרי. אז אני נהנית מההווה. כמובן שמאכלים עד 120. לרוב אני עונה, מדוע אתה מגביל אותי? אולי אני רוצה יותר. עד כמה שאוכל, אבל במצב פיזיולוגי כמו שאני היום, לפחות. אני רוצה לחיות forever. עברתי תקופות
שראיתי את המוות בעיניים ויצאתי מזה. טבעתי ונחלצתי מזה. מטוס התרסק, מתוך 32 יצאנו 2. אני לא נפגעתי בכלל. קיבלתי פעמיים פסק דין מוות בזמנו של סדאם חוסיין ויצאתי מזה. ירו בי פעמיים ויצאתי בלי פגע. עשיתי צוואה כי אני לא רוצה שיהיה לי קבר, כי חבל על האדמה. במקום זה שיתו עצים, שישתלו פרחים, שיבנו בית, למה אני צריכה קבר? בשביל מה? אני גרה בבני ציון, שזה הבית האחרון בדרום בני ציון, וזה ממש חצי קילומטר מבית העלמין. ואני ככה מסתכלת על החלקות, ואני אומרת, אוי, כאן אני אגיד להם לשים אותי אחר כך. אבל בתנאי אחד, להשאיר איזה חלל קטן, שאני פעם בחודש אוכל להוציא את הראש ולשאול, תגידו, ביבי עוד ראש הממשלה? כמה מהיום שלך את מבלה לבד? שאלה מצוינת. מבלה מבלה לבד. לבד. כמה? לפעמים מכל היום גם. אם אלי לא בא, אני לבד. הבן בא, אוכל איתי צהריים והולך. אז אני כל יום לבד, אבל אני לא משעמם. יש כביסה לעשות, לנקות את הבית. כמעט לבד לא. לבד אני מבלה בקניות. זוגי לא רוצה להתעסק בזה. זה לבד. אני רוקדת, ריקודי עם, ריקודים סלונים. אני שרה במקהלה, אני בקורס לדרמה. אני, וזה דבר חדש לגמרי, מתופפת במעגל תופים על תוף גדול ג'מבה. האמת שאני רוב היום לבדי, לא מפני שאני בודדה, או אני יודעת דברים כאלה. לא נעים לי להגיד את זה, אבל אנשים לא מעניינים אותי שם. אני הרי גרה במושב זקנים. זה לא מושב, זה בית, איך הם קוראים? יש איזו מילה, בית אבות. אני שונאת את המילה הזו. זה מושב זקנים. חלק אומר שאני סנובית, ואני באמת סנובית כנראה, כי כל אחד מדבר שפה הוא מרגיש לא טוב, ופה הוא הלך לרופא, ופה הוא לא אכל, ופה הוא כן אכל, ופה הוא לא ישן, ופה הוא כן ישן. כמה כבר אפשר להסתכל לטלוויזיה, כמה כבר אפשר לקרוא בעיתון, כמה אפשר כבר לכתוב. אז יש לי שעות ריקות. אני נוהגת. אני נוסעת לתל אביב, לבית הפלמ"ח, ופוגשת לפעמים קבוצות של תיירים או של ישראלים, ואני מספרת להם על הפלמ"ח, ואני מספרת להם על הצ'יזבטרון, שייקה אופיר, גדעון זינגר, שלוימלה בר שביט, נעמי פולני, רבקה קרמר, ועוד כמה דמויות שבאו ועברו והיו בצ'יזבטרון. אין אפשר, אני שרה, זה היה השיר שלי, הסולו הגדול שלי, שאני אוהבת עד היום. הייתי רוצה יותר להיות בחברה. לצערי, עלייה וקוץ בה. היות ואני בן 99, אפילו למי לטלפן כבר אין לי. פשוט אינם. נפטרו. היום אין לי אדם אחד לדבר איתו. לשבת איתו, לשתות כוס קפה, לשחק שש דומינו, דמקה, זה. אין. כולם נפטרו. מה לעשות? כולם נפטרו. יותר נעים לו להיות עם שולה. יותר נעים לך להיות אצלי מאשר שם. לא. שאתה לבד בבית. לא. מסתדר. מנמנם. הלאה. אוקי דוק. היית רוצה לחזור לתקופה אחרת? לאיזה גיל? לא. טוב לי כעת. טוב לי מכל הבחינות. גם אהבת חיי חזרה אליי, וגם אני מסודרת כספית טוב. תמיד הייתי הכי צעירה בכיתה, וכשהייתי בפלמ"ח הייתי הכי צעירה בפלמ"ח, בקבוצה שלנו. ודי סבלתי מזה שאני הכי צעירה, שאני ילדה.
עכשיו אני די נהנית מהגיל שלי, כן? שאני סוף סוף בן אדם מבוגר, זקנה בעצם. אתה יכול לראות? היית רוצה לחזור לתקופה אחרת? כן. כן? כן. לאיזה גיל? איזה תקופה? לגיל 25. כן? לגיל 40. לגדל ילדות, זה היה נורא נחמד. זו הייתה תקופה די ערנית, די שמחה וקשה, ומרווחנו מעט מאוד, אבל שמחנו בחיינו. אני בכל אופן הייתי מאושר מזה. גם פיזית, אתה אדם בריא, אז הולך לבריכה, הולך לים, לשחות ולהתעמל, ופוגש חברים. התקופה בקיבוץ. מ-1943-4 עד 1947. זו תקופה עם החוויה הכי גדולה, הכי חברתית, הכי שוויונית. הייתי כן רוצה לחזור. בית בו גדלתי, להורים אוהבים את עצמם, בעצמם, בתוך עצמם. לשבת על יד השולחן עם המשפחה, אפשר היה להרגיש את האהבה המשפחתית. כשעזבתי את הוריי בגיל 19, ההחלטה הייתה נכונה. אבל מבחינת הרגשתי, בגדתי בהם. קשה לי להמשיך לפרט. עוד שאלה, יאללה, קדימה. יאללה, הנה, עוד דף. מה הדבר הכי גדול או הכי חשוב שעשית בחיים? מה עשיתי בחיים הכי חשוב? שהבאתי ילדים, תאומים. ויש לי עוד שני גדולים שהיו, והבכור מת לפני 3 שנים. חלה במחלה קשה ארורה, מת בגיל 65. הוא סחב את זה מגיל 17. מה הדבר הכי גדול או הכי חשוב שעשית בחיים? אני לא הצלתי אף בן אדם ממוות, לא הצלתי. אני לא יודעת מה, לא יודעת, שום דבר חשוב לא עשיתי בחיים. הגשמתי את החלום שלי. רציתי להיות חקלאי, והקים אותי משק דווקא לתפארת, אפשר להגיד. מלחמות בהן השתתפתי. זה לא עסק פרטי שלי. והייתי חלק, בורג קטן, אבל חלק בזה. מי יקים את המדינה? אם לא הדור שלנו. לחמנו, כן, אבל זה לא אני, זה כולם היו. חוץ מהמשתמטים, כמובן. אני לא יכול להעביר את ההרגשה הטובה, מה שאני מרגיש, שאני הייתי, ואני חלק מזה גם היום. הייתי בפלמ"ח, ואחרי זה הייתה מלחמת השחרור, מלחמת העצמאות. אני לא רוצה לספר את כל הזה, מה שהיה, מפני שזה סיפור ארוך. לא משנה, בקיצור, הייתי בשבי, זו הייתה תקופה קשה מאוד, אין מה לדבר. אבל נשארים בחיים. אני הופעתי עם הצ'יזבטרון במקומות שחיילים איבדו את חבריהם לילה קודם, במקום 8 שנפלו, הם היו 14. 6 נשארו יושבים על גבעה, ואנחנו באים אל 6 חיילים שיושבים ככה בחול. אנחנו מנגנים באקורדיון, והם מרימים קצת את הראש, ואנחנו מתחילים לשיר להם. וזה קשה, כי אנחנו יודעים שגם הם יכלו להיות בין הנופלים האלה. אני לא שוכחת את זה. זאת הייתה סצנה אחת הקשות שאני חוויתי. אוי, זאת שאלה מאוד אישית. עדיין עושה סקס? חושבת על סקס? לא, כי זה לא מעניין אותי. לא, נגמר.
עשיתי מספיק סקס בחיים שלי, כך שזה לא חסר לי. לא כל כך. אז קיצונית. חיבוקים, נשיקות, כן. לא שלא הייתי רוצה, אבל אין עם מי. אולי עוד לא מצאתי את הבן אדם שאני ארצה לעשות איתו סקס. אולי אני אפגוש בגבר שימשוך אותי מאוד, אז זה דבר אחר. אבל בינתיים, לא. זה כבר, בגיל הזה זה לא עובד. תשובה לשאלה הראשונה, לא. תשובה לשאלה השנייה, כן. הראש עובד כמו היה לפני. אני לא מפנטז, אבל לחשוב, טוב, הייתי רוצה לחזור לזמנים האלה, בהחלט כן. מתאר לעצמי את זה, ונהנה בהנאה של אז. אני צריכה לאהוב בשביל לעשות אהבה, ולא מצאתי אהבה אחרי שלא נפטר. אמר מי שאמר, אין לזה גיל, להכל פה, לא במקום אחר. ואם זה פה, אז צריך לשאול את האישה. אין עם מי, בקיצור. טוב, שאלה הבאה. הגענו לשאלה האחרונה. מה זה? אתה מאושר? וואו, וואו. זאת שאלה לא פרית. מה זה מאושרת? מה זה? שיש לי כל מה שאני רוצה? אולי למילה אושר יש פירושים. המילה מאושרת היא יותר מדי גדולה, מאושרת. אולי מאושר זה דבר יחסי. יש לי משפחה, יש לי אישה, יש לי ילדים, יש לי נכדים. זכיתי לשני נינים. אני שבעה, אני לא רעבה. אין לי כאבים. לפעמים כן, אבל גם כשהייתי צעירה היו לי כאבים. אושר זה בגיל הצעיר שם. זה משהו אחר. אבל לעת זקנה הייתה עדנה. זה לשרה אימנו, נכון? לא לנו. שרה אימנו, הנה, זקנה היא גם כן. הייתה מבסוטית. תהיה מבסוט, מה יותר טוב? אני מבסוט, אמרת לך שלא? כן, נכון. יש לו צ'ולה, לוקחת אותו, מביאה אותו, מזכירה לו קצת את ההיסטוריה. לא טוב? היי. באופן אישי, אני חיה את חיי ביושר, שלמות, בלי בן זוג, אבל בסך הכל אני יכולה להגיד שאני מרוצה מחיי. מאושרת מאוד. שאלי חזר אליי, ואנחנו אחד לשני נותנים טעם לחיים, מבינה? הוא לא בודד, אני לא בודדת. יש לך עם מי להיות. את לא לבד. אני מאושרת. למרות שאני לבד, ללא בעלי האהוב. בעלי אני חשה שהוא אצלי בבית. אני לא חושבת שהוא כאילו רחוק ממני. רוב בני גילי היו אומרים שלא קונים בננות ירוקות, מכיוון שאולי לא יבשילו כל עוד שהם עוד בחיים. אני בדעה הפוכה. כאשר מפסיקים לתכנן, מפסיקים לקנות בננות ירוקות, בעצם מפסיקים לחיות. ואני רוצה לחיות, ואוהב לחיות, ורוצה לחיות. יש רגעים שמרגישים נהדר, אבל זה רגעים, זה תמיד רגעים. כשאני אוכלת גלידה לפעמים, אז אני מאושרת, כי אני אוהבת גלידה. תודה רבה, יוסף, היה... תודה לכם. זהו. זהו, את יכולה לקום בזהירות? לא, אני אשתה קודם את המים. איך היה לך? מרגש. בשלכת נושב כבר הסתיו. אתה רוצה לגימה? לא. לא, לא צריך. האבק בדרכים את שקע, והיום רק אלייך נשרף, וחולם על פגישה רחוקה. אפשר כבר? אין אפשר כי עוד ערב יבוא, והשער יחרוק לו דומם, ועינייך יהיו כותבות, כמו אין מלחמה בעולם.
כולם. אין אפשר, אין אפשר,